עכשיו, בוא רגע תספר כן על דינמיקה בבית מבחינת תעדת ספורט. פה אני. אנחנו כן רוצים להיות צהובים. כן. מה כל אחד אוהב, מה כל אחד צורך, מי בכלל לא? סבבה. אז אצלי זה ככה, אני אוהב ממש כדורגל, אוהד ביתר בארץ, ומנצ'סטר יונייטד בחול. שתי הבחירות האלה לפעמים דבר, יוצא להתחרט, יוצא להתחרט. מדבר על זה. את ההורים אני סוחף יותר בזמן מונדיאל עם יורו, את יונייטד הצלחתי לסחוף אותם, בשנים היותר טובות, בוא נגיד... עכשיו קשה להזיז מישהו לזה. עכשיו קשה להזיז לכיוון הזה, אבל העניין עדיין קיים. בוא נגיד שאימא שלי לקחה מאוד קשה את הפרישה של אלכס פרגוסון, קשה כמוני, לי עוד היו תקוות מדייביד מויס. גדול. אז כנראה שהיא לקחה את זה יותר קשה ממני. ובמונדיאלים יורואים זה משהו מאוד מאחד, כולם רואים. שזו נבחרת שאתם ככה מאחוריה, אנגליה או... ארגנטינה? למה לא ארגנטינה? למה לא ארגנטינה, נגיד? למה לא ארגנטינה? למה לא ישראל? תן לי. אני ראיתי את המשפחה, המשחקים של הנבחרת. רוב הזמן זה, חוץ מבוסניה, לא יצא להיות במשחק. כן, לא, אבל באמת, יש נבחרת כזאת? שאוהבים מהבית או ש... שמע, אצלי זה עובד לפי המדינות שאני אוהב, שיצא לי להכיר ולאהוב אותם. אני תמיד כל מונדיאל בעד נבחרת אוסטרליה, לא אוהד של, אבל כן. בעד שהם יצליחו. אולטרס וידוקה. כן. סוקרוז. לא, זה לפי מה שיצליח. במונדיאל האחרון רציתי שאנגליה תיקח, אני גם יודע שזה סיפור. זה, בוא נגיד שזה סיפור יותר טוב ממונדיאל של צרפת. זה נכון. אם אנגליה הייתה זוכה במונדיאל... היינו שם, אתה יודע איך התבאסנו? שוב, זה לא שאנחנו איזה נגד צרפת או זה, אבל אתה מרגיש את זה. צרפת לקחו אליפות עולם ברוסיה עם איזה 3,000 איש, משהו כזה. אבל באופן כללי לא באו הרבה אוהדים אירופאים, נכון? חוץ מהשוודים. כן, כי היה שם בלגן עם... גם באנגליה אמרו שהיה שם... אני כבר לא זוכר מה בלגן של... זה היה מיורו 2016. חוליג, פחד מחוליגן. זה היה יורו 2016, את המכות בין האוהדים האנגליים לרוסים. הייתי במרסיי, זה היה במרסיי, נכון? הייתי הקרב על מרסיי קוראים לזה. כן, כן. צילבתי וברחתי, הייתי עיתונאי מאוד מאוד רע, צילבתי וברחתי. לא רוצה... איתי אנגל אתה לא. כן, אני לא איתי אנגל, אני מודה. עכשיו, תגיד, מבחינת, אתה יודע, ללכת למשחק. אז עזוב... רגע, לא אמרת אחיך, הוא אוהב ספורט, משהו... הוא לא אמר לא סתם. תקשיב, אני אומר לך ככה. אנחנו לא נכנסים פה לפוליטיקה. אבל מדי פעם תשתלט ותן ציוץ על ספורט, ככה אני ארגיש שכאילו גם זה, אתה יודע, אם אתה רוצה אנחנו נעשה את זה, ואז יהיה הרבה יותר כיף.